כן, פרשה השבוע, פרשת נוח, בסימנה טובה, אנחנו פתחנו חומש חדש, חומש משמח. בסימנה טובה פתחנו חומש חדש, חומש בראשית. חכמים היו נוהגים ללמוד את החומש הזה בדקויות. למה? מעשה אבות סימן לבנים. חומש הזה, אתה לומד כל כך הרבה דברים בעבודת השם, הנהגות. עוד מעט נגיע לאברהם אבינו, סוף הפרשה, פתאי שרי העקרה אין לה ולד. וכל העניינים האלה, מי שרה, מי אברהם, כל העניינים של מה קורה עם האבות הקדושים, מעשה אבות, סימן לבנים, אתה רואה ואתה לומד כל מיני דברים נפלאים ונשגבים בעבודת השם שלנו, ולכן אנחנו ססים על החומש הזה. כל התורה כולה אוהבים אותה, אבל היו חכמים, כל השנה היו לומדים רק חומש בראשית. כל מיני סוגיות, גם בהלכה, כיחה כיחה לומדים בשדה עפרון, איך מביאים אישה, לומדים מאליעזר עבד אברהם, מה לחפש באישה, איך קוברים, כל העניין של הקבורה וההספד, לומדים יעקב אבינו שהספידו אותו, הילדים שלו וקברו אותו. כל העניינים האלה, הרבה עניינים בעבודת השם שלנו נרומזים בתוך הפרשה הזאת, בתוך החומש הזה. סך הכל 12 פרשיות, בראשית נוח לך לך וירח וירח, עשרה התולדות, ויצא וישלח וישב, מקד ויגש ויחי. אלה 12 פרשיות רבויות במוסרים, בעבודת השם, מתוקים, כולם אוהבים אותם. זה לא פרשיות קשות כמו תרומה תצווה, לא קשות כל כך כמו ויקרא צו, אלא הרבה יותר סיפורים ומעשיות, ולכן היו נוהגים ללמוד את זה כל השנה ולהבין ולדלות יסודות לעבודת השם שלנו. רש"י כותב בתחילת הפרשה, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, ותא אלוהים התהלך נוח. וילד נוח שלושה בנים, את שם, את חם ואת יפת, תשחה את הארץ לפני האלוהים ותמלא הארץ חמס. רש"י מפרש, אוהיל והזכירו סיפר שבחו, שנאמר, זכר צדיק לברכה. מה אכפת לנו עכשיו שהוא מספר לנו איש צדיק היה? אלה תולדות נוח. בוא, תגיד לי מה התולדות שלו. מה התולדות? שם חם ויפת. מתחיל להזכיר לי, איש צדיק היה תמים בדורותיו. מה עכשיו אתה? אלה תולדות נוח. אם היית אומר, זה נוח. איש צדיק תמים היה בדורותיו, אלה תולדות נוח, שם חם ויפת. מה הוא מכניס לי עכשיו את זה שהוא היה צדיק? כיוון שסיפר עליו, אז מכניסים גם את הדמות של האדם שהוא היה צדיק תמים בדורותיו. יש מרבותינו דורשים אותו לשבח ויש דורשים אותו לגנאי. ומה זה הפשט? יש רבותינו דורשים אותו לשבח, יש דורשים לגנאי. יש אומרים, צדיק היה נוח. למה? ניצל, אתה רואה שניצל מהמבול, איזה חרון אף היה שם על אותו הדור. פתחו, הקדוש ברוך הוא פתח כל מעיינות תאום רבה, הוריד אותם למטה על הארץ. ועד היום אומרת הגמרא, השאיר זכר עשה לנפלאותיו. חמה, חמם, הגנני השלושה, הסכנה, כל המעיינות החמים האלה, אומרת הגמרא, זה עוד נשאר מאז, מדור המבול, השאיר אותם שיראו, תראה, בקע מלמטה מים רותחים ומלמעלה מים קפואים. ואז מה שקרה, הם היו בטוחים שהם יודעים כל השמות של המלאכים. אמרו, אתה תביא עלינו מבול? אנחנו יודעים את השר שאחראי על המים. אנחנו יודעים את השר שאחראי על בעלי חיים. על כל השרים בשמיים אנחנו מכירים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? בדיוק כמו במצרים, מכת ערוב, כותב הזוהר, ערוב, ערבוביה למטה, היה ערבוביה למעלה בשרים בשמיים. כל המצרים החרטומים היו יודעים את כל המלאכים ששולטים בשמיים ממעל. אז היו יודעים את השר של הג'ירפות, השר של הזברות, השר של האיגואנות, ואמרו, אנחנו לא מפחדים ממכת הרבה, לא מפחדים מהרבה, לא מפחדים מהערוב. מה עשה הקדוש ברוך הוא? ערבב את השרים. נתן לשר של הג'ירפות תתיק של האיגואנות. נתן לשר הזה, תשר הזה, לשר הזה, וכשבאו עכשיו הפילים להחריב את הארמון של פרעו, הם עשו את הכישופים שלהם ואת הכוחות שלהם על השר של הפילים, והשר של הפילים אמר להם, מכילה, אני כבר לא שולט על הפילים. הוא כבר שולט על הג'וקים. כל שר היה שולט על משהו אחר, ולכן זה נקרא הרוב ערבוביה למטה, היה ערבוביה למעלה של התיקים למעלה בשמיים. המדרש אומר גם דור המבול, על שם הטובה שהשפיע עליהם הקדוש ברוך הוא, בעטו בו וכפרו. ידעו את השר שאחראי על המים, לא פחדו. ונוח 120 שנה בונה את התיבה. הוא אומר להם, עוד מעט יש מבול. אני שואל אתכם, אם אני אתחיל לבנות מחר תיבה, נאור, אם אני אתחיל לבנות תיבה כאן, אני אתחיל במוסיוף, נתחיל לקחת את כל העצים של הקרשים, ואני מתחיל לבנות תיבה. שואלים אותי, הרב מאיר, מה אתה עושה? מה אני עושה? עוד מעט יבוא מבול! איזה
מבול, רבנו, מה יש לך? מבול, עוד מעט מבול, מה אתם לא יודעים? מבול! קודם כל יסלקו אותי מתפקידי פה מלתת שיעורים, זה דבר ראשון. אחרי זה ישימו שלטים, יצא מדעתו. איזה מבול? מה מבול, מה אתה? היה נשבע שלא יביא מבול, מה מבול? וככה אני בא ואני צועק עוד מעט מבול. מה תגידו? השתגע, התחרפן. הנה אתם תראו שזה בדיוק מה שעשה נוח. התחיל לבנות טבע 120 שנה, הוא צועק להם עוד מעט מבול. אמרו, זה זקן מוסד גיאטרי, צריך לשלוח אותו, חדקה סגורה. השתגע, איזה מבול זה, מה הוא משוגע? וגם יבוא מבול, אנחנו מכירים את השר של המים, אנחנו מבטלים אותו. איזה מבול, מה הוא מדבר, מה מקשקש זה? וכל פעם שהוא היה צועק מבול, ובאו עוד ילדים לעולם ועוד אנשים, זה 120 שנה הוא רק בונה את הטבע, הוא חי עד איזה 700 במשהו. היה זקן. נו, יותר. אז ממילא, אז כל האנשים היו אומרים, אולי הוא צודק? איזה צודק? זה משוגע כבר, אתם לא רואים, זה סבא ג'פטו? לא יודע מה, הראש שלו כלום משוגע. כל פעם אומר לנו מבול מבול, איזה מבול? וזה מה שהיה, והוא בא והוא הוכיח אותם. וזה מה שאומר רש"י, יש מרבותינו דורשים אותו לשבח. איך? שהוא ניצל. בזכות כל הדור נחרב. זה כל המפרשים שואלים. אומרת הגמרא מועד קטן כ"ח עמוד א', שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו, מה עושה? לוקח צדיק אחד כפרה על הדור. שאו הם על המנוחות, עזבו אותנו להנחות. אומרת הגמרא, למה נשמחה פרשת פרה אדומה לפטירת מרים, דף כ"ח עמוד א', מועד קטן? למה? בפרשת חוקת מדובר בהתחלה על פרה אדומה. אחר כך כתוב, ותמות מרים. למה הסמיך את זה לזה? לומר לך, מה פרה אדומה מחפרת, אף פטירת הצדיקים מחפרת. זה הטעם, למה אנחנו קוראים הדרה רבה? למה קראנו הדרה זוטה? שבוע שעבר, יום שלישי היה. למה קראנו הדרה זוטה? פטירת רבי שמעון בסוף. שפטירה של הצדיקים מחפרת לנו, שאנחנו מפחדים, זה היום נון א'. יש לך 30 יום מאלול עד סוף חודש אלול, ועוד 10 ימים עד כיפור, ועוד 10 ימים עד הושענא רבה, יום הושענא רבה, הנה זה ה-51, 30 ו-10 ו-10 ו-1, הושענא, תושיע את היום ה-51, ולכן אנחנו עושים כל תייציקי, כל מה שאנחנו יכולים לעורר רחמים, עושים כפרות, עושים סליחות, נותנים צדקות, נשארים כל הלילה ערים, לומדים תורה, כי התורה נקרא תורת חסד הלשונה, קוראים כל ספר דברים, שבסוף ספר דברים פטירת משה רבנו, ופטירת הצדיקים מחפרת. וזה גם הטעם למה קוראים הדרה זוטה, כי יש שמה פטירת משה רבנו, שפטירת הצדיקים מחפרת. פטירת רבי שמעון, שפטירת הצדיקים מחפרת. אז תראה איזה מעלה גדולה זאתי. זה מה שהוא כותב פה. יש מרבותינו דורשים אותו לשבח. איזה שבח? הרי בדרך כלל השם לוקח צדיק ומחפר על הדור. הרבנית אליהו, אשתו של הרב מרדכי אליהו עליו השלום. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. היא פעם אחת שאלו אותה, אחרי שהבעל נפטר, אמרו לה, מה את אומרת? איך בעלך ככה הסתלק? עזב אותנו למנוחות, עדר בלי רועה. אז היא אמרה להם, תדעו לכם שפעם אחת התעוררתי בלילה ומצאתי אותו בוכה בסלון. שאלתי אותו, מה קרה? אז הוא אמר לי שהודיעו לו בשמיים שצריך לבוא חרון אף קשה חס בשלום. למה? לא חסר למה. יש, תראו, הערב רב מושלים בנו, אלה עושים מצעדים פה בירושלים, מעלים לנו את הזה, מורידים את... לא חסר למה. אבונות יש ככה, גם לדתיים, באבונות הרבים, הדתיים לא חסר להם. אז ממילא זה בעיה. אז אמרה לו, אז מה יהיה? אז הוא אומר לה, אמרו בשמיים, או שצריך אחד ללכת, אחד כפרה על כולם, או שילכו עכשיו הרבה חס ושלום. אז היא אמרה לו, אז מי ילך? אז הוא אמר לה, אני אלך. וככה היא סיפרה. והוא הלך כפרה על הדור, וכשצדיק נפטר, הדור מתחפר. סיפרתי את זה פעם בשיגגו, אז היה איזה חילוני אחד, נכנס לדרשה, בא עם כיפלה של פינוקיו ככה, מהמגירות. שם לו על הראש. אז הוא אומר, הרב, איזה סיפור. ריגשת אותי, רבנו. אני מוכן גם ללכת כפרה על הדור. אמרתי לו, יא חביבי, צריך עליך ללכת כפרה. איזה כפרה על הדור. אז זה מה שאמר. אז למה בדרך כלל צדיק אחד הולך על הדור וכל הדור נשאר? למה כאן היה הפוך? הצדיק ניצל וכל הדור גבה במבול. פה בדיוק הפוך נהיה. מה העניין? למה ככה? אלא
ללמד אותך שאת מי הוא היה מציל? היה לוקח אחד, מה היה? נשארו צדיקים? מתי העולם לוקח הקדוש ברוך הוא צדיק אחד? שיש גם בינוניים, יש עוד צדיקים קטנים, אז ממילא העולם מתקיים באחרים. אבל פה כל הדור הרשיע, ואם לא היה מרשיע, לא היה הורג אותם. זה לא היה סתם עונש קולקטיבי. מי שהיה צדיק שומר בריתו ונוח הוא בחינת יסוד. נוח הוא בחינת צדיק, והטבע היא רמז לאישה, ויש בזה הרבה רמזים והרבה סודות. אז כשנוח נכנס לתוך הטבע זה היה כמו אור מקיף. מי שנמצא בתוך אור מקיף לא יכול לקרות לו כלום. כמו שהזוהר כותב את זה בפרשת אמור דף קוף דלת. וישמע כי גבה אהרון מיד וישב ממנו שבי. מה, מתי הם באו אלינו המלך ערוד? מתי הגיע? מתי שמת אהרון. למה? כשמת אהרון הסתלקו העננים. הסתלקו העננים, אור מקיף שהיו ישראל בתוך האור מקיף נפל. ולכן אדם צריך תמיד לדאוג שיהיה לו אור מקיף חזק. האור מקיף חזק הזה זה התקרבות לרבנים, לחכמים. רבנים אמת, לא סתם שקר. אז שיהיה דבוק ברב אמת, יש לו אור מקיף חזק מאוד. שגם אם היה צריך לבוא עליו מכה בזכות שהוא דבוק לרב, לא רוצים שהרב יצטער שהתלמיד שלו קרא לו כך וכך. זה מה שחזל אומרים בקופי מסכת שבת. אחד מבני החבורה מת, כל החבורה תדאג. למה שכל החבורה תדאג? אם היה לאחד מבני החבורה זכות, שהוא, כדי לא להצטער במיטה שלו, הוא לא היה מצטער. הרב, כשהוא דבוק, כשאתה קרוב לרב, אנחנו הולכים לאיזה רב, דבוקים אצלו, לומדים מתורתו, שותים את מימיו, ומשתדלים אחריו. אז ממילא, השם לא רוצה שהרב יצטער אם יקרה לי משהו. ולכן שומרים עליי בזכות הרב. וזה מה שנקרא אור מקיף. כשיש לבן אדם אור מקיף לא קורה לו כלום. נוח, הוא היה הרב היחיד בדור. מי היה? אז הוא נכנס לתוך התיבה והתיבה הייתה כמו אור מקיף ששמרה עליו. זה גם הסוד של התיבה של משה רבנו. המים שמשה רבנו היה בתוך התיבה זה רמז למים הזדונים, כוחות הקליפה. ומשה רבנו נכנס לתוך התיבה והוא נשמר שמה, וזה כמו הייתה השכינה, כמו אור מקיף ששומר עליו. עד שבתיה בת פרעה, שהיא סוד הבינה, הצילה אותו. נו, אז תראה איזה כמה זה חשוב להתקרב לחכמים, לרבנים, כדי שסוף סוף השם יציל אותך בזכותו. כמו שכותב הזוהר בלק, דף רש בית, על הפסוק לא תשחית את עצה כי ממנו תאכל ואותו לא תכרות. אמר רבי שמעון, מי זה לא תשחית את עצה? זה תלמיד חכם שנותן עצה לבני קהילתו. שאנחנו שומעים את הדרשות שלו, הוא כמו מטריה ואנחנו מתחת למטריה שלו. יש גשם של צרות, של גזרות, של יסורים, אנחנו מתחת למטריה של הרבי מהזכויות שלו, הוא מגן עלינו ואנחנו נשמרים. וזה לא תשחית את העצה. מי שהולך ליטול עצה מהרב, מי שקרוב לרב, אז הוא מתחת למטריה של הרב, אז המטריה שומרת עליו. אז הוא מוגן, הוא שמור. אבל מי שהוא... כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, הוא מרגיש עצמו שהוא הולך בדרך יחידי, הרי זה מתחייב בנפשו. חייב אדם תמיד להשיג אור מקיף. אז עכשיו ברור למה אצל נוח הוא ניצל וכל הדור הלך. בדרך כלל צדיק הולך וכל הדור ניצל. אלא מאי? מתי צדיק הולך וכל הדור ניצל? כשהעולם יכול להתקיים על ידי אחרים. יש בינונים, יש צדיקים קצת, אז הצדיק הגדול הולך כפרה ומידת הדין מתבשמת. סמך מם, במקום לבוא עלינו, הוא לוקח את המיטה שלו. כמו שרבי יוסי בזוהר כותב, זוהר פנחס, הזוהר כותב על רבי יוסי, שפעם אחת נפטר לבית עולמו, והיה לו איזה ילד אחד, שהזוהר קורא אותו גדי, ילד קטן, והילד הזה התחיל לבכות שאבא שלו מת, והיה יושב עליו, ובוכה, אבא, ריבון העולמים, אתה אמרת שלח, תשלח את האם, את הביצים תיקח לך, איך אתה לקחת את אבא שלי והשארת אותי לבד? והזוהר כותב שם דברים כל כך מרגשים, עד שרבי שמעון ורבי אלעזר בנו וכל החכמים ששמעו את הבכי התחילו לבכות ביחד עם הילד הקטן הזה. והילד היה תופס את אבא שלו מפה ולא עוזב אותו. וכבר החברה קדישה אמרו, יאללה ילד זוס, צריך לקבור אותו. ונשכב הילד על אבא שלו ולא רצה, ילד קטן, בן 4-5. אומר הזוהר, עד שהגיע הבחיות שלו, עד לקודש הבריחו בעצמו. לא יכל הקדוש ברוך הוא לסבול את הבחיות שלו והחזיר את רבי יוסי לחיים. מדהים הזוהר הזה. והחזיר אותו לחיים, והוסיף לו עוד 22 שנה על חייו. רמז ל-22 אותיות התורה שהוא צריך ללמד את הילד הזה. שהוא אמר, אתה לקחת את אבא שלי, מי ילמד אותי תורה? הוסיפו לו 22 שנה על החיים שלו.
אתה רואה איזה יופי. זה תחיית המתים. ורבי שמעון אמר, אנחנו ראינו עכשיו תחיית המתים. ברך, ברוך אתה השם, מחיי המתים. ככה זה. תראה איזה זכות היה לו. אז הוא קם. זה באמת שאלה להלכה ולמעשה, שצריך לשאול. אדם שמת מוות קליני, כשהוא קם, האם צריך לברך מחיי המתים או לא? שאלה? שאלה. אני ראיתי מערכו שהוא כותב רבי חיים ויטל בספר החזיונות שלו, שפעם הוא הלך לצפת ועבר דרך טבריה, והיה שם דרך בית קברות של גויים, והיה איזה גוי אחד שכמעט רצה להרוג אותו וריחף באוויר, הרימה אותו איזה רוח, והוא אומר, הרגשתי כבר שאני מת, והייתי כבר מת, וחזרתי לחיים, ועמדתי ובירכתי מחיי המתים. השאלה, מה זה ועמדתי ובירכתי מחיי המתים? זה שם ומלכות, או רק אמר ברוך מחיי המתים? או שמה הוא אמר, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם מחיי המתים. זה באמת שאלה להלכה ולמעשה שצריך לדון בה, האם מישהו שמת מוות קליני צריך לברך מחיי המתים אחרי שהוא קם. יש שאלה אם צריך לקדש את אשתו או לא צריך לקדש את אשתו. כבר בלנו ופלפלנו בזה הרבה במסכת מגילת זין עמוד ב' עם רבה ורבי זעירה ששחט אותו בפורים, אתם זוכרים את כל זה. והבאתי בשוט שלי מרכבות ארגמן חלק בתור החיים, סימן תתווה, האם משתקרים או לא משתקרים בפורים, וביערה למטה הבאתי שלושה דעות, שלוש דעות, דעת האור זרוע, דעת הרב חידה ודעת הבן איש חי, מה עושה מי שבאמת מת מוות קליני, האם צריך לקדש את אשתו או לא צריך לקדש את אשתו, דברים נפלאים, כדאי לראות שמה. בכל מקרה, מה שיצא מכאן, שסוף סוף בדרך כלל השם לוקח את הצדיק כפרה על הדור, אבל כאן את כל הדור הוא לקח כפרה על הצדיק, שהצדיק פה נוח יצליח לחיות עוד, שיצליח שיהיה לו, שממנו יצא זרע בעולם. ולכן נוח איש צדיק תמים, למה קוראים אותו צדיק? כי הוא היה יסוד, ושמר על הברית מילה שלו בשעה שכל הדור החריבו את הברית מילה שלהם. דור סדום, הזוהר כותב בקוף למדלת, כותב הזוהר בזוהר חדש דף קוף למדלת, שבדור שיבוא משיח צדקנו, יחזרו להיות כמו דור המבול, ויעשו עוונות. זה לא קשה היום לחשוב על העוונות, יש הרבה דור המבול בדור הזה. ואם זה היה רק אצל החילונים המסכנים, שלא אמרתי שאין להם עולם הבא, אלא אמרתי שאין להם עולם הזה, שהם מסכנים, כל המציאות שלהם זה הגדלת הקטנת הורדת, לדרוס, להרוס, לשמיד, לאבד, מה יש להם? מסכנים עולם הזה אין להם, עוד הכרשתי. אבל כמה עוונות יש בתוך המחנה שלנו, אוי ואבוי. אוי ואבוי מה שהולך, דברים שלא סיערו מבותיכם. מי שישאר תמים, שישאר תמים. כמה אדם צריך לבכות בחיות בלילה שהילדים שלו לא התחברו עם אנשים לא נכונים. כל פעם אני מתפלל על הילדים, תציל אותם יצר הרע של עצמם ויצר הרע של אחרים. לא רק יצר הרע של עצמם, יצר הרע של אחרים. יתפוס לך את הילד איזה אחד, יושיב אותו על הברכיים, מה תעשה? וכמה כאלה יש? ותלך תתלונן, מעיפים אותך מהבית ספר, מעיפים אותך מהקהילה אם אתה תתלונן. מייסר, מייסר. אוי ואבוי למי שלא יתלונן. הילדים האחרים שהם יהיו קורבנות, זה על הצוואר שלך שפחדת על הכבוד שלך שאתה מייסר. התקשרה אליי איזה אמא אחד, מהדרום. זרקו אותה, כל הילדים שלה מהבית ספר, כי התלוננה על המורה שהוא עושה מעשים לבן שלה. תראה איזה עולם, איזה דור, איזה דור. אז מה נשאר, איזה דור? דור המבול, זה לא דור המבול? עם עבירות שנעשו עם תלית ותפילין. ואני, איזה דיין יושב, חברותה שלי, דיין יושב, מספר לי על עדויות שהוא גבה ילדות בוכות. בוכות, על עבירות עם תלית ותפילין. הנה מה, זה בבקשה, זה הדור. אם אדם לא ייכנס לתוך תיבת נוח, שזה הקהילה שלו, הבית כנסת שלו, הרף שלו, יהיה מרוכז בעבודת השם שלו, כל הרוחות הזרות להשאיר בחוץ, כל המים הזדונים בחוץ, אינטרנט וטלפונים ועיתונים ודיבורים בטלים ורבנים פוליטיקות, הכל בחוץ. אתה חייב לשמור על הקונחייה, על התיבת נוח שלך, היא המקום היחיד שעוד נשאר נקי. אם אתה לא תתפלל על הילדים שלך, שלא יציל אותם הקדוש ברוך הוא, איך יציל אותם? אם אתה לא תלמד תורה שיהיה זכות אבות יגן על הבנים, איך יגן על הבנים? אתה חייב להתפלל על הבנים שלך, שלא יציל אותם יצר הרע של עצמם רק, גם יצר הרע של אחרים. לך תדע מה, וילד כזה עכשיו עשו לו משהו, אתם חושבים נשאר נורמלי? זהו, קיבל איזה סוויץ' בראש, עכשיו לך תחזיר אותו ישר. האלוהים עשה את האדם ישר, הם ביקשו חשבונות רבים. מה עשה?
מה עשה הילד הזה שככה גזרת עליו קלון כל החיים שלו? למי יימשך? מה יעשה? איזה מצעדים יצעד אחר כך? בגללך, והתאוות שלך. ובגלל האבא של הבן של לפני כן, שלא רצה להתלונן, עכשיו תראה כמה קורבנות עוד היו בדרך. מה זה? איפה עירת שמיים? איפה פחד? יש לי עוד הרבה דברים לדבר, אבל אי אפשר להגיד כאן. אי אפשר להגיד כאן. יש כבוד אלוהים אסתר דבר. כמה אדם צריך להתפלל? ותמלא הארץ חמאס. למה? הנה, תראה, מסתכל לך על העריות, ואחרי שבא מסתכל על העריות, בא מתפלל לך. הרב חידה כותב שכל התפילה הזאת הולכת לסתרה אחרה. זה לא אני, זה הגאון חידה עליו השלום. הוא כותב, מסתכל על העריות ואחרי זה בא להתפלל. הוא אומר, אתה רוצה לדעת אם אתה צדיק או לא? בוא תשמעו. משהו מקסים הוא כותב. מדבר קדמות, מערכה תף, כותב ככה, דבש לפי, מערכה תף. אתה רוצה לדעת אם אתה ישר או לא ישר? תראו מה האינדיקטור, שימו לב מה הוא כותב, תבחן את עצמך. אם אתה יכול להתפלל תפילת העמידה אחת, בלי לחשוב על כלום, רק על התפילה, אתה ישר. על זה הוא כותב הרב חידה, על זה ידבו כל הדבים. לפעמים אדם בתפילת העמידה לא יודע איפה הוא נמצא. הגמרא אומרת בדף י' ז' עמוד ב' במסכת ברכות בירושלמי, אמר רב מתניא, מחזיקה נתיבותה לרשדק, אדמתי למודים קרא מגרמה. אני מחזיק טובה לראש שלי שכשמגיע למודים הראש מתכופף לבד. למה? שחורת ולא מיין. הוא אומר, אתה רוצה לדעת אם אתה צדיק וישר או לא צדיק וישר, אם מעשיך רצויים או לא רצויים, עמוד תפילת העמידה. שחרית, מנחה, ערבית, לא משנה. תפלל מילה בסלע. אם אתה מתפלל ואתה רואה שכל התפילה, אתה מרוכז בתפילה, מעשיך רצויים. אם אתה בורח למקומות אחרים, זה... הוא כותב על זה, ידבו כל הדבים. מה עלינו, מה אנחנו נגיד? מה אנחנו נגיד? אז אם אדם לא ישמור על הילדים שלו שיכנסו לתוך התיבת נוח, אם הבית שלך לא יהיה תיבת נוח, אלא יהיה ג'קוזי וסאונה הבית שלך, אז לאן הילדים יברחו? אם אתה לא תהיה נוח ומכניס את הילדים שלך לתוך התיבה, לאן הילדים יברחו? איפה יש לברוח? כבר תימאו כל השמנים. הרבנות זה לא מה שהיה פעם, שחיטה זה לא מה שהיה פעם. מישהו בא אליי אומר לי, אבל חכם עובדיה היה אוכל עוף רבנות לפני שיצאה עבדת בית יוסף. אמרתי לו, גם אני הייתי מסכים לאכול גם בשר רבנות לפני שיצאה עבדת בית יוסף. אם היו השוחטים היום ירא שמיים כמו השוחטים שלפני 30, 40, 50, 60 שנה, גם אנחנו היינו אוכלים. איזה שוחטים היו ירא שמיים? גם להספק בשר כשר, גלט, לפני 50-60 שנה, הכמות הייתה מזערית. ברוך השם, בן פורת יוסף היום, פרצת ימה וקד מצפונה ונגבה, כן ירבו וכן יפרצו, ויש הרבה דתיים, יש צריכה גדולה מאוד של בשר כשר, אז מה שקורה, מתקתקים מהעבודה, פסרץ. אתם חושבים שיש להם אותו עירת שמיים כמו השוחטים פעם? זה כבר נגמר. זה לא אותו דבר. אז השוחטים ירד המצב שלהם, החזנים, אין זה גמרא. סותם אמתת עמוד א', אז לא מדלדלה, כל דור הולך ויורד. תימו כל השמנים, כל השמנים כבר טמאים. השוחטים נטמע השמנים, החזנים, אוי ואבוי. מכה כל חזן שעולה פה. יש פה חזנים עולים, פסולים, מלכתחילה מלהיות חזן. מה זה, אני באתי לפה צום גדליה להתפלל? אני אומר לכם, כמעט יצאתי בחוץ. איזה חזן עמד שמה? לא מבטא, לא יודע מה קוראים, עושה טעויות, לא, שום כלום, הוא לא ראוי בכלל להיות חזן. אפילו פנים שלא חשוכות, איך תדע, לומד תורה, לא עושה עבירות. כל אחד עולה להיות חזן? העיקר כתבו לך מי שיש לו אייפון שלא יעלה. רק האייפון זה הבעיה? זהו, זה מה שהבעיה? ואיפה עוד מיליון דברים אחרים? אותם אוזנו משמוע התורה גם תפילתו תועבה. נו מה? ואיזה חמור זה? החזנים תימאו כל השמנים, את הרבנים תימאו כל השמנים, הכל נהיה כבר היום כבוד ושררה, ואני הרב הראשי, ואני הראש מטיפתא, ואני הרב הגאון, ואני הרב הגדול, אוי ובוי, אוי ובוי, ואחד מלקק לשני, אחד מלקק לשני, בשביל מה? הוא יגדל אותי, אני ארמם אותו, הוא יגדל אותי. היום ונורא מה שנהיה, היום ונורא. אם אתה לא תשמור על הבית שלך שיהיה טבע תנוח, לא מדברים על רבנים, לא מדברים על חזנים, לא מעבירים ביקורות, רק מסבירים לילדים, מותק תשמע, יש אנשים רעים, אם מישהו עושה לך משהו, אל תסכים, אם מישהו מדבר איתך, אפילו אם הוא רב, אם הוא כובע, זה כן לדבר עם הרע, לילד, להסביר לו שלא ילך שולל.
אבל מצד שני, אם אתה לא תשמור על התיבת נוח שלך מכל המים הזדונים, מכל השמנים שטימאו אותם, נשאר קד שמן אחד קטן זה בבית שלך, אם לא תשמור אותו חתום בחותמת של הכהן הגדול, אז מה יהיה על הילדים שלך? מה יהיה על הדור ההמשך? ברוך השם שאני זכיתי לעשות שיעורים איך מביאים ילדים לעולם. יצא בדיסק מספר 19. ושם אני הבאתי מכל המקובלים, מרבנו ארי, מהרמק, מהזוהר, מהמרחו, איך מביאים ילדים לעולם ילדים צדיקים. כותב המרחו, תדע לך שבדור האחרון, כיוון שלא יעשו ככה, יצאו ילדים עזים, יצאו ילדים רשעים. הזוהר כותב שאדם שלא מתקדש במצווה, שידע שיכול למשוך לילד שלו נשמה מהערב רב. ככה הוא כותב, נשמה מהערב רב. אז הנה יהודי יכול להוליד נשמה מהערב רב. אבל אני יהודי, סבא שלי היה ג'פטו. סבא שלך היה ג'פטו. זה לא עובד ככה. אם אתה לא תתחיל לקחת עצמך בידיים, להעיף את כל הסטרה אחרה מהבית, לא להכניס עיתונים, לא להכניס דיבורים על השולחן, לא להכניס אדרבה, כמה פעמים אמרתי את זה, לדבר בהערצה מוגזמת על רבנים ליד הילדים. חכם עובדיה היה מתפלל פה כשהוא היה ילד קטן בית ישראל, עד היום הבית שלו פה ידוע, ליד שובי נפשי. לא מספיק, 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 סגן למצוות, שם מברך אותך. היה מתפלל שם חכם עובדיה, היה ילד קטן, פה הוא עלו מבגדד. היה מתפלל פה בבית כנסת משכיל לעידד. הוא היה כאן, מתפלל, שאלו את אבא שלו, חכם יעקב, שאלו אותו, איך זכית לילד כזה גדול בתורה? אז הוא היה ענב, ואמר, לא יודע, אני לא שומע, לא, אין לי כלום. אמר, מה אחי זכית? תן משהו, תגיד איזה משהו, ממתק, אבוך במאי אבא זהיר. איך זכית לדבר כזה? אז הוא אמר להם, בשמחת תורה הייתי שם את עובדיה, היה קורא אותו חוץ מכבודו, עובדיה, הייתי שם אותו על הכתפיים שלי ורוקד בשמחת תורה, והוא היה כל כך שמח לראות הרבנים ואת החכמים, זכה להיות כזה גדול. זה הדבר היחיד שהוא היה מקפיד עליו מאוד מאוד, על הרבה דברים היה מקפיד, אבל זה היה הכי גדול. אז זה היורצת שלו, אוטוטו, שבוע הבא. נו, אז מה? אז בזכות מה? היה רוקד איתו שמחת תורה. אם אתה לא תראה לילד שמחה של התורה, אהבה תורה, לא כל הזמן, היי, בירחת, לא בירחת. התפללת, לא התפללת. מה, אני ראיתי פעם איזה אבא אחד, קלק, העיף לילד שלו איזה סתירה שהוא קם מהתפילה. זה חינוך. אבא הזה, אם היה מותר, אני הייתי מעיף לו סתירה. איזה חינוך. הרי הילד הזה יגיע לגיל 14-15, יבעט בך. אינטליגנציה רגשית קצת, קצת אינטליגנציה רגשית להרגיש את הילד. שב איתו בבית, תסביר לו מה זה תפילה, תסביר לו מה זה עבודת השם, איך השם מחכה לפנינים שלנו, שאנחנו מוציאים מהפה. איפה יראת שמיים? איך הילדים הזה, אחרי זה מה יצאו? שורש, פורה ראש ולענה. זה מה שיצאו אחר כך. ואתה בתימה, למה אתה לא מגדל את הילד שלך, אה? פעם שיגיד איזה דבר תורה הכי עלוב על השולחן. איזה יופי! רבי! איזה יופי, הרבנית, אמא, שמעת איזה דבר תורה הוא אמר? לא משנה, חצי טעות, לא טעות, לא משנה, תרים אותו, תרים אותו, אל תגיד לו, לא, לא נכון, כן נכון, בירחת, לא בירחת, בוא תתפלל, מה עשית בגן, לא עשית, כן עשית, לא עשית, מה אתה, שוטר, גסטאפו, פידל קסטרו אתה, רחמיו על כל מעשיו, תגדל את הילד, תרים אותו, תרים אותו, איזה תורה, איזה כיף לנו, אנחנו בני עולם הזה, מי דיבר על עולם הבא? לנו יש עולם הזה, הכל מורים בונדים דבעצרת בעין הנמי לכם. סמכת עמוד בית מסכת פסחים. כולם מודים דבעצרת בעין הנמי לכם, גם אתם תהנו בעצרת. מחלוקת ביום טוב, כולו להשם וכולו לכם. מחלוקת רבי יהושע ורבי אליעזר, דף ט"ו עמוד בית ביצה, דף סמכת עמוד בית מסכת פסחים. תו קוף חף תת שולחן ארוך, וברמב״ם זה הלכות יום טוב פרק ו' הלכה י' ת'. אבל בעצרת, יום שניתנה תורה, כולם מודים דבעין הנמי לכם. תראו לילדים שאנחנו בני עולם הזה. אל דברו איתם רק על העולם הבא, עולם הבא, עולם הבא. עולם מה, איזה כיף לנו. איזה תורה, אה? אך, איזה מתוקים. ותמלא הארץ חמאס. טוב, זה לא מתוקים. אני אביא לכם מתוקים, רגע. תראה להם מתוקות. שהם יראו אבא יושב לומד, לא רק אבא רוטן ומקטרג, לא רק אבא גסטאפו ושוטר, שיראו אותך לומד אז הוא ילמד, שיראו אותך מתפלל אז הוא יתפלל, שאתה תראה לו כי הם חיינו ואורך ימינו באמת, לא סתם רק לשיר את זה בערב שבת,
שאתה חי ככה וחי בהם, אז הילד יראה מה זה תורה. הילד יהיה לו זיכרונות של תורה, הילד ירצה לגדול בתורה. כשאתה תרקוד עם התורה, לאו דווקא ריקוד, אתה תרקוד איתה, בחצות לילה תרקוד איתה. כשאתה יושב לומד, תרקוד איתה. למה אתה כל פעם בדיכאון פותח את הספר? תרקוד עם התורה. אז הילד ירצה להיות חכם עובדיה. אתה תרקוד עם התורה. וכשאתה רוקד עם התורה, אז התורה רוקדת ביחד איתך. צריך שתיים לטנגו. תגרור אותה בהתחלה, היא לא תרצה לקום מהספה, תגרור אותה. תגרור אותה, היא תתחיל לרקוד, אתה תתחיל לרקוד, היא רוקדת יחד איתך. ככה זה עובד, ופתאום אתה תראה איזה מתיקות, אתה תראה שינוי לבד בילדים, באישה. אתה בא בטרוניה, למה האישה לא מתחזקת? אתה בא בטרוניה, אם אדם, או, למה זה צחקה שרה? שואל הקדוש ברוך הוא את אברהם, מה אתה שואל? אתה שואל אותי למה צחקה? תשאל אותה למה צחקה, מה אתה שואל אותי? לא, אותך אני שואל. למה? אם היא צחקה, הבעיה אצלך. הבעיה אצלך, אברהם. איך אין לה, איך אין לה אמונה? היפלה מי השם, התקצר יד השם. אם אין לה אמונה, זה אתה לא הכנסת לה אמונה. מה אישה יודעת? אישה יש לה משהו? זה הכל היא מקבלת מהבעל שלה. היא נמשלה לירח והשמש זה בעל. הירח מהירה מהבעל שלה, מהשמש. זה הטעם, למה אישה נלסית ביום הרביעי בתולה, כתובות בית עמוד א', כותב הרב חידה שמה בפתח עיניים, שהיא נמשלה לשמש, לירח, והוא לשמש. היא מקבלת תיירה ממנו. אשתך כגפן פוריה, מה גפן זאת? לא מביאה פירות. מה, יש איזה אגרונום אחד, שאלתי אותו, יש איזה בית לידינו באיזה מקום, יש להם שמה, התפשט בלי סוף הגפן, ולא הביאה אפילו אשכול אחד הענבים. אמר לי, מה ככה מגדלים גפן? תדלה אותה. אמרתי לו, מה? הוא עושה תדלה אותה. שים איזה משהו, הגפן תשב על זה, היא נשענת, היא מביאה פירות. ככה על האדמה לא תביא פירות. ולא סתם דוד המלך ממשיל את האישה אשתך כגפן פוריה. אם יש לה על מי להישען, תביא פירות. אין לה על מי להישען, מה אתה בא אליה? למה זה צחק השרה? אם היא צוחקת משהו לא בסדר באמונה אצלך, אברהם. האישה זה בדיוק המראה של האיש, והילדים זה המראה של האבא שלהם. דף נ"ו עמוד ב' מסכת סוכה, הגמרא אומרת שמה, מקסים, שוטה בינו כאו מעבו אמא. תינוק מדבר משהו או מאבא שלו או מאמא שלו הביא את זה. נו מה תעשה? כמה אדם צריך להיזהר? להיות עבד השם, אבל לא רק להיות בחדרי חדרים בחצות הלילה אתה תהיה עבד השם. הנגלות לנו ולבננו עד עולם. נסתרות זה להוויה אלוהינו, אבל נגלות, אנחנו רוצים קצת נגלוס. תראה לילד אהבת תורה, שמחת תורה, תרקוד עם התורה, תרומם אותו על השולחן של שבת, תרומם את האישה הרבנית, בואי, לומדים שתי הלכות. תלמד איתה, מה יש? תלמד אותה, שתהיה רבנית. תלמד את הילדים שלך, תרים את כולם, תן לכולם, תוריד מהגאווה שלך ותרים את כולם. אבל אדם לא... זה לא נכון מה שאתה אומר, זה הפך מה שחכם עובדיה כותב. לא, לא, אבל אני יודע, אבל לא יודע. מה אתה עכשיו? מה אתה פה? מקבילי את המוחות? למי צריך אותך בכלל? זה טיפש! זה הדור של פעם! זה חשוך! אדם חכם עם אינטליגנציה רגשית קצת מרים את האחרים. המלכת חברך עליך? ישאלו את זה בגמרא, ששואלת את זה בדף למד א' מסכת שבת. חברך, אתה צריך שאת החבר שלך תמליך את אשתך. תמליך את הילדים שלך. תרומם אותם, תראה להם אבא שכיף לו התורה, כיף לו שהוא יהודי, בן עולם הזה. מי דיבר עולם הבא? אבל לא יהיה בן עולם הזה אם לא נכנס לתוך התיבת נוח שלו. למה גם אם אתה תרצה לעשות הכל, מספיק טלפון אחד, מספיק אייפון אחד, מספיק אינטרנט אחד שראו הילדים משהו לא במקום, אמרת איזה מילה אחת לאשתך ליד הילדים, איזה ביקורת על איזה רב, הרסת את הכל. תפוח אחד רקוב הורס את כל התפוחים הטובים. תראה להם דוגמה אישית. תנסה לנקות את הבית מלשון הרע, מרכילות, מקטנות, מצמצומים, ממוחין דקטנות. תרחיב, הרחיב עם מקום אוהלך משכנות יראותייך. איזה תורה יפה הקדוש ברוך הוא נתן לנו. כמה היא מלמדת אותנו איך לחיות בעולם הזה, בעולם הזה. נותנת לנו, מתקנת אותנו בעצות טובות. שאנחנו נהיה כמו נוח. איש צדיק תמים בדורותיו, אבל יש מרבותינו דורשים לגנאי, ויש לשבח, יש לשבח, תראה איך הוא ניצל מכל הדור הזה. אתה צריך שיהיו דורשים אותך לשבח, איך ניצלת מכל הדור הזה? איך אתה בשנייה אחת אתה יכולת ליפול כמו נוח? מה נוח, לא היה פיתויים?
אשת פוטיפר לא הייתה מגלגלת שמה באיזה אישה בזמן נוח? מה, לא באו אליו ניסיונות? בטח באו. מה, הוא חי על אי? בודד? הוא חי יחד איתם. מה, לא היה אינטרנט? היה שם אינטרנט, היה שם פריצות, היה שם זימה יותר גרוע מהיום. והוא עבד על עצמו. יש מרבותינו דורשים אותו לשבח, תראה איך ניצל מכל הדור המקולקל הזה. אתה אם אתה שידרשו אותך בעולם הבא כשתגיע אחרי 120 לשמיים שידרשו אותך לשבח, תראה איך הוא ניצל מכל הדור המקולקל הזה. כמה אנשים איבדו את העולם הבא שלהם בשביל פוליטיקה סרוכה? כמה אנשים הלכו ירקו על רבנים, הלכו ביזו רבנים, הלכו דיברו על רבנים, והרב הזה יצא על הרב ההוא וההוא וההוא נכנס לתוך הקלחת הזאת וכולם גיהנם. על מה? אני אעבד את העולם הבא שלי בשביל פוליטיקה? כשאני הגעתי לפה בבחירות, אמר לי איזה אחד, לא משנה מי, דבר על שס, אני אדבר על פוליטיקות? כל אחד יודע מי הוא צריך לבחור, מה אני ולפוליטיקה? רב זה רב, מה עכשיו פוליטיקה? מישהו חכם, אדם יודע איפה הוא צריך לבחור ומי לבחור. אנשים איבדו את העולם הבא שלהם בשביל פוליטיקה. אחרים איבדו את העולם הבא שלהם בשביל כבוד ושררה. אלה איבדו את העולם הבא שלהם בשביל אינטרנט וזימה. אלה איבדו את העולם הבא שלהם בשביל לשון הרע ורחילות, על רבנים, על חכמים, על השכן, על השכנה. איזה דור! איזה צדיק זה שניצל בדור הזה? צדיק היה בדורותיו, נדרש לשבח. אתה שתגיע ל-120 לשמיים, שבמשפט שלך בשמיים, מה יגידו לך? מה יגידו לך? צדיק היה בדורותיו. נכון שאם היה בדור של הגאון מבינה, אנחנו לא היינו צדיקים, היינו כלום. אבל סור מרע, בדור הזה שיחריזו עליך צדיק, בדור הזה שיגידו עליו, תראה, זה לא הבן איש חי. נו, מה נעשה שזה לא הבן איש חי? אבל זה הבן איש חי של הדור בקטנה, במיניאטורי, בחלקת אלוקים הקטנה שלו. אבל זה לא מספיק. כי יש מרבותינו שדורשים אותו לגנאי. למה? תראה, לא חשב על אחרים. לא מסר נפש כמו אברהם אבינו. על מי הוא חשב? על עצמו, הציל את עצמו. תדאג שלא ידרשו אותך לגנאי. שכן, שידרשו אותך לשבח, תראה איך הוא ניצול בדור הזה. אבל שלא ידרשו אותך לגנאי, ניצול רק בעצמו. לך תזכה אחרים, לך תעזור לאחרים, לך תתרום לרבנים, שיוציאו ספרים, שיוציאו דיסקים, שיוציאו עוד תורה. תתרום לבתי כנסיות, לבתי מדרשות, למקומות שהכסף הולך לאיפה שצריך ללכת, ולא הולך לכל מיני כיסים שלא צריך ללכת. כל אחד יודע, וכל אחד מכיר, ודי לך כמעט ברמיזה. תנו, כמה זה חשוב. אתה תדאג שלא ידרשו אותך לגנאי, דאג רק לעצמו, נכנס לתוך הטבע. תכניס אחרים לטבע. תגיד לאחרים, כנסו לבית שלכם, כנסו לתוך הטבע שלכם, תנקו אותה, תתארו את האוהל שלכם. תוציאו משם את הזימת הפריצות, את המידות הרעות. תוציאו משם את הגאווה. שלא ידרשו אותך לגנאי, דאג רק לעצמו. דרשו אותך לשבח, דאג גם לאחרים, וגם צדיק היה בדורותיו. כמה זה חשוב. הכל לומדים מהפרשה הזאת. הקדוש ברוך הוא עזרנו, על דבר כבוד שמו, שנהיה צדיקים, נהיה עבדים שלו, נעשה את רצונו כרצונו. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל, לבחר חרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.